בלילות אני לא ישן כבר שבועות, רק מתהפך מצד לצד ומפחד שיום אחד אני אקום ואת כבר לא תהי. אני אצעק בכל העיר, אשאל אם מישהו ראה לאן הלכה האהבה. אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל, אני אתן לך את הכל. אני נשבע לך עם יד על הלב, הפעם זה על באמת, מן הקצה אל הקצה. אני חדש, אני רוצה ממש. אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל, אני אתן לך את הכל וגם אשיר לך. אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתרפא בך כל מחור, אני אלחין וגם אכתוב וגם אשיר לך שיר. אני לא עוזב אותך אף פעם, גם אם נדמה שאין אותי. לנצח את אהובתי, לנצח את אהובתי, אהובתי. ככה לבד התרגלתי קצת, חשבתי שיש לי הכל. ככה לבד מעונן כמעט, כמו תפילה בין שמיים לחול. וכמה רציתי שזה יבוא עליי, שתבוא אליי ככה קרוב. כמה חיכיתי שתסתכלי עליי, כמה זה טוב אותך לאהוב, רק לנשום אותך, כמה זה טוב לאהוב, להכיר אותך ככה קרוב. נוחי קטנה שלי, כל העולם שלי, את יודעת, את חלק ממני. כל יום מודה גם לך, מה ששלי שלך, תזכרי, את חלק ממני. כבר לא לבד, לא התאפקתי קצת ושרתי לך משהו נעים, על כמה אפשר עוד לאהוב אותך, וכמה שאת החיים, וכמה רציתי שזה יבוא עליי, שתבוא אליי ככה קרוב. כמה חיכיתי שתחייכי אליי, כמה זה טוב אותך לאהוב, רק לנשום אותך, כמה זה טוב לאהוב, להכיר אותך ככה קרוב. נוחי קטנה שלי, כל העולם שלי, את יודעת, את חלק ממני.
לנשום לי קרוב. את חלק ממני, כל יום עובר גם לך מישהו שלי שלך, תזכרי, את חלק ממני. לאחרונה, אם אני לא טועה, נכון, מות יקיר העיר בת ים. חגיגה, בלי עוגה, תוציא את חגיגה, בלי עוגה. איפה, נו? איפה. גפן, מה את מאחלת לסבתא אתי? שהיא תמיד תהיה בריאה ומאושרת, טוב. שכל החטופים יחזרו. אבל לסבתא, עזבי את החטופים. לאמא וסבתא. שיהיה לה עליהם מזל טוב. מזל טוב לאמא וסבתא. הכי טובה בעולם. אוהבים אותך. שתהיי בריאה, מאושרת, שיהיה לך נחת מכל הנכדים והנכדות והילדים והילדות. אוהבים אותך, ותודה על כל מה שאת עושה בשבילנו, מעריכים מאוד. תודה על כל האוכל הטעים, תגידו לה. לב אוהב, נשיקות, מזל טוב. מזל טוב. אימוש, המון מזל טוב. עד 120. בריאות, הכי חשוב. אושר, נחת מהילדים, מהנכדים. שתמיד תהיי מאושרת ושמחה ותעשי מה שעושה לך טוב. אוהבת אותך. אתי, המון מזל טוב, עד 120, תמשיכי לתת ולפנק את כולם, את החיילים שלנו, אותנו כמשפחה, המון מזל טוב, אוהבים אותך המון. המון מזל טוב ליום הולדתך, עד 120. אני מאחלת לך שתמשיכי. המון מזל טוב ליום הולדתך, עד 120. אני מאחלת לך שתמשיכי ליהנות מכל רגע ורגע בחיים שלך, יחד עם המשפחה שלנו. אני מאחלת לך בריאות, אושר, הצלחה. תעשי את כל הדברים שאת עושה ואת אוהבת ושעושים לך טוב. אני אוהבת אותך, תודה על כל מה שאת נותנת לי ולילדים שלי, לנכדים שלך. איתי, תגיד מזל טוב לסבתא אתי. אנחנו אוהבים אותך מאוד. ונשיקות. סבתא אתי, נכון, כל הכבוד. מזל טוב. טוב לסבתא אתי, עד 120. תגיד לה סבתא נשיקות. שם המצלמה. נשיקות. יופי, את אוהבת סבתא אתי? כמה? הרבה? זה תזכור. סבתא, המון מזל טוב, עד 120, אני מאחלת את כל הטוב שבעולם. תהי בריאה ומלא אושר, ותודה על הכל. כן, עכשיו עמית. תגידי מזל טוב לאמא, לסבתא. נו, תגידי מזל טוב. מזל טוב. נו. כן. יום הולדת. אבל לך תעשה זום, זה לא נראה טוב, נכון? לא. טוב, יאללה, אתה מוכן מההתחלה? 3, 4 אתה התחלת מההתחלה? כן. איזה שקן. סבתא, מזל טוב על 120 שנה, אוהב בריאות, אושר, שמחה, שתמיד תמשיכי לתרום ולעשות, התאחדות. וזהו, שאלה?
מזל טוב סבתא, אושר, בריאות, ושיעשו רק לך טוב, וגם כי את עושה לכולם, ושאת תעשי גם טוב, אמא יקרה, שיהיה לך הכי הרבה מזל טוב שבעולם. תמשיכי ליהנות מהנכדים, מהנינים, לתרום, לעשות הכל. כן, עדי, את רוצה את לערוך? אז רק אושר, והכי חשוב בריאות, אהבה, שמרי לנו על אבא. ביי ביי. גמי, מאחר שאת ישנה כל כך הרבה. מה זה? צריכה למסור מזל טוב לסבתא? סבתא, מזל טוב, המון המון מזל טוב. טוב, זה המצב, 99% מהזמן. אני לא ישנה כל כך הרבה. מה זה? תודה רבה לך. עדיין עם החולצת בית ספר. 10 בלילה. סבתא, מזל טוב עד 120, אני אוהבת אותך ואני מאחלת לך את כל הטוב שיש לעולם להציע, שבעזרת השם כל הטוב יחזור אלייך, וזהו. לסבתא יקרה, המון המון מזל טוב, אני מאחלת לך שתהיי בריאה ומאושרת כל החיים. אני אוהבת אותך ומעריכה המון. אבא. אתה ישן. יאללה, חשבתי מהר. נו, לא שומעים אותך. תודה רבה.